שלום, כאן שלמה קופר וברוכים הבאים לסקירת הווידאו השבועית של חברת רדנט לשבוע המסחר המתחיל ב-19 בספטמבר 2011. בואו נכנס ישר לעניינים, ובשבוע האחרון קיבלנו שבוע מסחר מושלם, 5 ימים של עליות שערים. המניות צוברות גובה ועולות בכל אחד מימי השבוע, נתון שמביא את וול סטריט לרשום את רצף הניצחונות הממושך ביותר מזה 2.5 חודשים, כאשר מדד ה-S&P 500 צובר עליות של 5.4% בשבוע אחד ורושם את השבוע הטוב ביותר בשנה מלבד שבוע אחד בחודש יוני. אז יש לנו כאן 5 ימים של עליות בשבוע האחרון, חודש יוני. אנחנו צריכים ללכת 2 חודשים אחורה כדי לראות רצף ניצחונות ששווה ערך לרצף הניצחונות האחרון. המפתח להבנת התנועה בשבוע שעבר הוא פשוט וברור, יום שני. הנה אני מצביע על העמודה של יום שני. שבוע שעבר, ביום שני, השוק פותח מתחת לרמת התמיכה. זהו קו המגמה שאני מסרטט מ-110 נקודות. התחתית של שנת 2010 עובר דרך רמות השפל של התנועה האחרונה של השוק בחודש אוגוסט ובתחילת חודש ספטמבר. יום שני, כן, השוק פותח מתחת לקו התמיכה הזה. אך עד לסיום אותו יום, השוק מצליח לכבוש מחדש את הטריטוריה מעל לרמה זו, מה שאותת לנו שצריך לצבור פוזיציות לונג. ובואו נראה איך רואים את זה על הגרף היומי. רואים את קו השיפוע הכתום הזה? זה הקו הכתום הזה, הוא המפתח, הוא כל מה שאתם הייתם צריכים לדעת בשבוע שעבר כדי להבין את הכיוון של השוק וכדי לייצר כסף. אנחנו בתיק הסווינג של טרדנט הרווחנו $3,500 בשבוע אחד. כן, $3,500 בשבוע אחד. כל השבוע אנחנו היינו בלונגים ולקחנו את כל התנועה האחרונה בשוק. אתם יכולים לעקוב אחרי תיק הסווינג של טרדנט בדף הרווחים של טרדנט בעמוד הבית. השוק פותח מתחת לקו התמיכה אבל סוגר מעליו. כל עוד אנחנו סוגרים מעל הקו הכתום, השוק יכול להתאפס כניטרלי עד חיובי. ושימו לב להמשך השבוע, ביום שלישי עליות שערים, ביום רביעי עליות שערים, יום חמישי, יום שישי, כולם בעליות שערים. ושוב, לא מדהים איך הגרפים עובדים בצורה כזו? רק תדעו לקרוא את הגרף והגרף יגיד לכם את הכל. מעבר למדד ה-S&P 500, מדד הנאסדק סיים בנסיקה של 6.3%, השבוע הטוב ביותר למדד. מדד דמותי הטכנולוגיות מאז יולי 2009, תעודת הסל של ה-Qs, QQQ, עוקבת אחרי מדד הנאסדק. שימו לב איזה עלייה יפה, המדד הנאסדק בעצם מצליח לעבור מעל הסווינג היי של חודש אוגוסט ופורץ לטריטוריה חדשה בדרך שלו אולי לשיא חדש לשנת 2011. הוא בערך באמצע הדרך, המדד שנראה הטוב ביותר. תכף נדבר על 2 מניות מתחום הטכנולוגיה שדווקא היו הברווזון המכוער, הברווזון השחור שהכבידו על מדד הנאסדק, נטפליקס ורים. נראה מה קרה שם ולמה המניות האלה קרסו בעשרות אחוזים, אבל אין ספק שהנאסדק חזק יותר, הרבה יותר מהספאי. הספאי עדיין לא הגיע לשיא שלו של חודש אוגוסט, השיא כאן ברמת ה-123.5, רמת התנגדות משמעותית. השוק למעשה נעצר בדיוק על הממוצע נע ל-50 יום. עכשיו שימו לב כמה משמעותי אותו ממוצע נע ל-50 יום, הקו הירוק שמסורטט לנו כאן על הגרף. הממוצע נע הזה השבית את רלי העליות הקודם, את התיקון הקודם שיצא, שהגיע אז עד ל-123.5. הממוצע נע ל-50 יום הוא זה שסגר על המשך העליות. חזרנו חזרה למטה, עוד ניסיון לעלות למעלה. איפה אנחנו עוצרים? באותה נקודה, באותו ממוצע נע 50, אלא שעכשיו ממוצע נע 50 עומד 2 נקודות מתחת לנקודה שבה הוא עמד לפני שבועיים, ב-121.5 כרגע. שימו לב, התבנית שאנחנו רואים כאן חוזרת על עצמה. עלייה למעלה, טיפוס למעלה וצניחה למטה. מחירות החיסול, כאשר המוכרים נכנסים לעניינים, הם לא מחכים לא דקה ולא שנייה. הם ישר מוכרים סחורה מכל הבא ליד והשוק קורס למטה. עוד פעם, עלייה למעלה, עלייה עיקשת, שבועיים של עליות, מגיעים עד לרמת התנגדות, ואז המוכרים בבת אחת, בום טרח, מורידים את השוק חזרה למטה, ועוד פעם אנחנו מטפסים למעלה. אז יש לנו כאן ניסיון עליות שלישי,
אבל אם שום דבר משמעותי לא יקרה, אנחנו נראה את התבנית חוזרת על עצמה, והשוק מהר מאוד יכול לחזור למטה לקו התמיכה שנוצר לנו כאן באזור ה-115 נקודות, אולי קצת מעל אם אנחנו עושים איזשהו פרוג'קשן, תחזית לשבוע הקרוב, תמיכה בהמשך קו, בהמשך קו השיפוע העולה ב-115.5, ירידה מתחת לנמוך של השבוע שעבר, מתחת ל-114.5, תשגר את השוק מהר מאוד לרמת ה-110 נקודות, התחתית של השנה. ירידה מתחת ל-110, ואנחנו צריכים לפתוח גרף שבועי כדי להבין לאן אנחנו הולכים משם. דברים מאוד מאוד לא נעימים הולכים להתרחש מתחת ל-110.5, ועל הגרף השבועי אנחנו לא רואים רמת תמיכה משמעותית, אלא ברמת ה-100 נקודות, כלומר ירידה של 10% מהירים צפויה להגיע ברגע שאנחנו נשבור את רמת התמיכה של ה-110 נקודות, אבל אני מניח שזה לא יקרה בשבוע הקרוב, אנחנו עדיין יכולים להיות אופטימיים. למעשה השבוע הזה, השבוע הקרוב, הוא שבוע של make or break, שבוע מאוד מאוד חשוב לשוק. הפד צפוי בשבוע הקרוב ללחוץ על ההדק על תוכנית הקלה כמותית חדשה, בעוד משבר החובות האירופי ממשיך לרתוח. ולכן יש לנו יומיים שבהם הפדרל רזרב יתכנס לישיבה על החלטת הריבית. ביום רביעי יש לנו בשעה 2:15 החלטת ריבית. החלטת הריבית, הריבית לא תשתנה, אבל השאלה האם הפדרל רזרב ינקוט בתוכנית מוניטרית חדשה. המשקיעים מצפים שכן. אם הוא אכן יפתיע את השוק בתוכנית משמעותית, השוק יכול לזנק, ואז אנחנו נראה שבירה, פריצה של ה-123.5, הגעה עד לאזור ה-125 נקודות, אולי ריטסט לקו הצוואר של תבנית ראש והכתפיים שהתפתחה במשך כל השנה באזור ה-126 נקודות, אבל צריך להיות מאוד מאוד אופטימיים כדי להגיע לשם. התרחיש היותר סביר, התנגדות באזור ה-121.5, אולי עוד עלייה של 2% עד ל-123.5 ושם התנגדות, וחזרה למטה לאזור ה-115 נקודות. בין המניות הבולטות, השבוע, ראינו בסוף השבוע את מניית יצרנית הבלאקברי, Research in Motion, RIM, שמאבדת ביום שישי 20% מערכה, לאחר שהחברה הודיעה על תוצאות רווח קודרות לרבעון השני של השנה. היא פספסה את תחזית המכירות של וול סטריט, החברה הרוויחה $329 מיליון ברבעון, פחות ממחצית מהרווח. יש הרבה מאוד בעיות שמעיבות על Research in Motion. אם אתם חושבים שההנהלה של רים מספיק טובה ומספיק פיקחת כדי להצליח להתגבר על כל המכשולים, החברה גם מפתחת את ה-QNX, פלטפורמה חדשה לסמארטפונים שאמורה ועתידה להתחרות באנדרואיד של גוגל ובסמארטפונים באייפון של אפל. אם אתם חושבים שהחברה תצליח להשתקם, הרי מדובר במחירי שפל, והמניה יכולה בקלות להגיע לאזור ה-$40. יש כאן סגירת גאפ באזור ה-$35 מלפני חודשיים וחצי, ולאחר מכן להגיע אפילו ל-$56, ככה שמדובר בטרייד של הכפלה. לעומת זאת, אם החברה לא תצליח באמת להוציא את ה-QNX, לא תצליח להפתיע את השוק, אז היא הולכת בדרך כל בשר למטה, אולי בדרך של פלם. פלם זכורה לנו כחברה שהייתה פורצת דרך, אבל נדרסה על ידי אותו שוק שהיא המציאה. הדעות חלוקות לכאן ולכאן, יש כאן כמובן סיכון בטרייד הזה, יש מהצד השני גם סיכוי. מניית נטפליקס, NFLX, שירות הווידאו, חברה להשכרת DVD, פופולרית מאוד בארצות הברית, המשיכה ליפול ב-8% ביום שישי, לאחר קריסה של 18% ביום חמישי. שימו לב למחזורי המסחר הגבוהים מאוד, שמגיעים ל-20 מיליון מניות בסוף השבוע. החברה חתכה את תחזית המנויים שלה ל-24 מיליון מתחזית קודמת שעמדה על 25 מיליון מנויים. הכתובת הייתה פה על הקיר. החברה הרגיזה לקוחות רבים כאשר היא הכריזה כי היא תתחיל לגבות תשלום נפרד על תוכנית ה-DVD במשלוח בדואר ועל הווידאו בזרימה על גבי רשת האינטרנט. התוצאה הסתכמה בעלת מחיר המנוי ללקוחות החברה, כאשר המנוי הזול ביותר היום קופץ מ-$10 לחודש ל-$16 לחודש. תחשבו מה אתם הייתם עושים עם החברה, חברת הכבלים שלכם, הייתה מעלה את המחיר על החבילה שלכם ב-60%. כמובן לקוחות רבים מצביעים ברגליים. יש כמה חברות שהולכות לדווח בשבוע הקרוב, חברות משמעותיות כמו אורקל, כמו אדובי, ג'נרל מילס, נוקיה בסוף השבוע, גם חברת פדקס מדווחת ביום חמישי. לא נסיים מבלי להסתכל על שתי מניות לשבוע הקרוב. מניה, שתי מניות ללונג. המניה הראשונה, דומינוס פיצה. איך אתם אוהבים את הפיצה שלכם, ויותר חשוב, איך אתם אוהבים את מניית הפיצה שלכם. דומינוס פיצה נמצאת ב
מגמת עלייה ברורה מאוד, יפה מאוד, תבנית קאפ אנד הנדל יפה שמתפתחת בחודשיים האחרונים. אפשר, מי ששמרני ייכנס מעל ה-C השנתי ב-28.74, אבל אפשר להערכתי להקדים כניסה כבר מעל 28.5, מעל החצי העגול, עם יעדים יפים מאוד כלפי מעלה. מניה שנייה שאנחנו נסתכל עליה בשבוע הקרוב תהיה חברת אבטחת התוכנה הישראלית צ'קפוינט, סימול CHKP, המניה חזקה מאוד. אם נפתח לרגע זום על הגרף, אנחנו נראה מגמת עלייה יפה מאוד, יציבה מאוד, שעוברת במשך כל השנתיים האחרונות. המניה השנה תקנה יפה לממוצע נע 200, הממוצע נע כתום שתומך בה ומחזיר אותה חזרה למעלה. שימו לב כמה אפשרויות כניסה היו לנו על הממוצע נע 200 במניה, אבל מי שלא ניצל את התמיכה הזאת, ולצ'קפוינט גם יש פנדמנטלס מצוין, יכול לחפש את המניה מעל $58 ברגע שהיא פורצת את קו ההתנגדות האחרון, פריצה של $58, והמניה בדרך שלה לכבוש את רמת השיא השנתית באזור $21.5. תודה לכם על שהייתם איתי, בהצלחה במסחר השבוע, ולהתראות בדוח המניות הבא.